קוראים לי מלכה. אני החלטתי להתחסן כי הפחידו אותי, כל ערוצי התקשורת, ואחד הבוסים שלי בעבודה ביקש שאני אתחסן. אז הלכתי להתחסן, עשיתי את הראשון, הכל היה בסדר. עשיתי את השני, ומיד אחרי השני קיבלתי פריחה בכל הגוף. התאשפזתי בבית חולים שהייתי כולי דם, ממש, אני אראה לך תמונות, אני צילמתי את עצמי, כולי הייתי דם, פה מלא דם, פה הגב שלי היה מלא דם, הרגליים שלי מלא פצעים עם דם. הלכתי לרופא בדגני, ורופא אור פשוט נתן לי משחות, ואומר לי, אתה עצבנית מדי, תרגיעי את עצמך, זה יעבור לך, ותמרחי משחות. אוקיי, מרחתי משחות, לא עזר לי כלום, והמצב החמיר. שמי לימור אבינר ופני, החיסון הראשון עבר בסדר גמור, לא היו תופעות לוואי, רק כאב ביד, אני זוכרת שנמשך כמה ימים, והרגשתי חולשה. החיסון השני, גם אחריו לא היו שום תופעות לוואי, זאת אומרת, הוא אפילו לא כאבה היד. אמרתי, יופי, בסדר גמור. ואז אחרי 4 חודשים, בערך 3.5 חודשים אחרי החיסון השני, התחילה לי פריחה מאוד משונה בגוף, שהייתה ברגליים ובידיים ובבית השכי ומתחת לחזה, בגב, כולי אדומה ומגרדת נורא. לא ידעתי מה לעשות עם עצמי, ואף פעם לא היה לי דבר כזה. היה קשה, ושום משחה ששמתי לא הרגיע את זה. זה היה פריחה אדומה מאוד חזקה של פוחיות קטנות. כמעט 3 שבועות עד שזה נרגע. המערכת החיסונית שלי הייתה מחוסלת מזה. הרגשתי שהגוף לא מצליח להילחם. אני גם מוכרחה לציין שחודשיים קודם, אחרי החיסון השני, היה לי גם כאבים ברגליים. כמו שכבדות כזאת ברגליים, היה לי קשה ללכת, היה לי כמו כובד כזה. בעלי קיבל שלווקת חוגרת אחרי החיסון. כמה זמן אחרי החיסון? לדעתי גם 3 חודשים. 3 חודשים אחרי החיסון. מזלי זה היה במצב קל, מזלו ומזלי זה היה במצב קל, ואני, בגלל שאני מטפלת אלטרנטיבית, אז טיפלתי בו ותוך שבוע זה הפסיק לו התהליך. זו מחלה מאוד קשה. שמעתי על המון אנשים שחלו בשלווקת חוגרת. אני אורטל. כשהתחילה הקורונה בעצם בעלי התחסן, לא בגלל שהוא רצה כמובן. הבוס שלו הכריח אותו. כאילו אמרו שמי שלא מתחסן יפוטר מהעבודה. החיסון השני, הוא קיבל את זה... התינוקות שלי שהיו קטנים לא ראיתי אותם ככה חולים, כאילו ברמה כזאת. הוא היה ממש מקופל, כמו עובר עם חום גבוה שלא יורד, צמרמורות בגוף, חולשה. אחרי 2 שבועות הוא חזר לעבודה, הכל היה בסדר, ואיזה 1.5 שבוע אחרי פתאום, ממש כל השיער שלו, הוא היה מעביר ככה את היד בשיער, כל היד שלו נשירה. עכשיו, בעלי, אנחנו הודים, יש לנו שיער מלא, הוא לא סבל מנשירות אף פעם, הוא גם בן אדם בריא, הוא לא בן אדם חולה. אני רואה ביום שישי, הייתי כזה מעליו, הוא היה עם הכיפה, ופתאום אני רואה כזה מהצד, מבצבץ לו איזה קרחת קטנה, מבצבצת לה קרחת, וזה נהיה עוד יותר ועוד יותר גדול אחרי זה. בנוסף לזה, הוא גם פתאום סובל מדלקות פרקים, כאבים מטורפים, הוא יושב, הוא מרגיש כאילו, לוקחים את האגודלים ועושים לו ככה, בברכיים. ממש. זה משהו שנמצא לי בגוף, ועושה לי את המוות. עד עכשיו אני סובלת. אני מתקלחת 4-5 פעמים ביום, כי מקלחת קצת מרגיעה אותי יותר מהכדורים המשחות. כל הזדמנות אני נכנסת להתקלח עם מים חמים, כדי שזה יירגע קצת. היה עדיף כבר לקבל את הקורונה, תאמיני לי. אני אומרת לך את האמת. היה עדיף לקבל את זה ולהתמודד עם המחלה הזאת, מאשר עכשיו לסבול ככה עם זה. אני מאוד פוחדת מהשלישי, אני לא רוצה לקחת. אני לא חושב שצריך להכריח אותנו לשחק עם החיים שלנו. זה לא הוגן משום בחינה של זכויות אדם. ממש אסון בינלאומי, שפני ניסיונות אנחנו. פשוט ככה. יש לי בן שלא עשה את זה, ואני מה זה מושרת בשבילו שהוא לא עשה את זה. אז הוא היה חכם יותר ממני. הוא היה יותר חכם ממני. כן. האנשים היקרים שראיתם עכשיו הם קמצוץ מתוך מה שקורה בחוץ. בוועדת החקירה האזרחית, שזה גוף עצמאי שקם כדי שיהיה מי שיאסוף את כל הנתונים האלה, יש אלפי עדויות. אז אם זה קרה לכם, או אם אתם מכירים מישהו שזה קרה לו, דבר ראשון, דווחו לוועדת החקירה האזרחית. דבר שני,
שתפו את הסרט הזה ומעליו את הסיפור האישי שלכם. כי עכשיו אתם לא לבד, יש איתכם עשרות עדויות שתומכות בכם. עכשיו, שזה הגיע לילדים שלנו, האמת חייבת לצאת לאור.